שנתיים וחצי מאז שדיינה אחותי נרצחה. מרגיש כאילו זה קרה אתמול. אם לארבעה נרצחה ככל הנראה על פי החשד על ידי בעלה השוטר. הוא תכנן את התקיפה כשילדיהם של השניים עדים למתרחש. זה החדר שעשיתי לילדים. קצת צפוף, אבל זה מה שיש כרגע. הכי חשוב שיש קורת גג. מה עושים כדי לציין את היום הולדת של אמא מחר? וואו, איזה יום קשוח. בדרך כלל הילדים מבקשים לקנות עוגה, וכל אחד כותב לה מכתב שאנחנו שולחים אותו עם בלון לשמיים. שום דבר לא הכין את מריאנה, אחותה של דיינה, זכרה לברכה, למציאות הקשוחה הזו. בגיל 28 היא הפכה לאימא שנייה של ארבעת ילדיה היתומים של אחותה, שראו ושמעו את אמם נרצחת על ידי אביהם אמיר רז, המרצה את עונשו בכלא. אני וההורים שלי וכזה הורות משותפת, תופשים פעם בשלושה שבועות, הם נמצאים אצלי, ופעמיים כל שבוע. זה מלא אחריות, כי זה גם ילדים, אבל זה ילדים פוסט-טראומטיים. זה ילדים שלא ישנים בלילה, זה ילדים שמפחדים ללכת לחדר הסמוך לבד, זה ילדים שמפחדים להוריד את המים בשירותים מהרעש, זה ילדים שחיים בפחד. הם שואלים על דיינה, הם שואלים על אמיר? עדיין בלופים שאלות של למה הוא עשה את זה? למה הוא עשה את זה לנו? נראה לך שהוא אהב אותנו? אם אבא שלנו היה מסוגל לעשות לנו משהו כזה, מה זה אומר עלינו? נוסף על ההתמודדות עם גידול הילדים בני 3, 5, 7 ו-10, מריאנה גילתה שהיא מתמודדת עם הערכה נוספת. אמיר רז החליט לנסות למכור מהכלא דירה משותפת שהייתה לו עם דיינה. איך גיליתם את זה? באחד הפעמים אני פותחת את הדואר ואני רואה מכתב מודיעים לאמיר שהוא צריך להשלים עוד מספר מסמכים כדי להשלים את המחירה. בן אדם אשכרה רצח, כפה על הילדים לראות את אימא שלהם נרצחת, קשר אותם, ועכשיו הוא יושב ומנסה למכור את אחד המשאבים של הילדים. אמורים לעזור להם לצלוח את החיים האלה מאחר ואין הורים, אמורים לעזור לנו לממן את הטיפולים שלהם, וזה כפול ארבע. כשמסתכלים על חוקי הירושה בישראל, מגלים מציאות מחרידה. גם במקרה שבו בעל רוצח את אשתו, הוא זכאי ל-75% מהרכוש המשותף, 50% שגם ככה שלו, ו-25% מחלקה של האישה עד ההרשעה. למעשה בפרק הזמן הזה, אמיר שטרם הורשע ברצח הגדיל את עונו וניסה למכור את הדירה. אתה אשכרה מנסה לעשות עוד כסף מהכלא. עוד משהו שמצאתי והפתיע אותי, אשמח גירושים כדי להבטיח שכל הנכסים במידה ויקרה משהו ילכו לילדים. תראית את התאריך, אפריל 2020. שנה לפני הרצח. אפשר להבין כמה דיינה הייתה בזה לבד ושזה נמשך הרבה מאוד זמן. מריאנה נחושה להיאבק על עתידם של אחייניה, והקימה את עמותת בדרכה, שמסייעת לילדים של נרצחים במקרה אלימות במשפחה להשתקם בחייהם החדשים. מה שהמדינה לא משכילה לעשות, היא מנסה בשתי ידיים לעשות בעצמה. זה שהחוק במדינה נראה כמו שהוא נראה, ושאחרי המפח נפש הזה שאנחנו צריכים לעבור, אחרי התביעה הפלילית, עוד לעבור לתביעה אזרחית מול הרוצח ולדרוש את מה שמגיע לילדים, זה אבסורד.